תתחילו להתרגל למוצרים בגודל הזה בקופטר דיל חברים, כי אנחנו מפה הולכים רק לגדול, ואם זה עכשיו מגיע לי לראש, עוד שנייה זה כבר יגיע לי לתקרה. יש לנו רצף של סרטונים שהוא באמת מטורף בכל מה שקשור למוצרים גדולים בערוץ הזה, שלא היה אף פעם אגב, ואני ממש רוצה לעזור לכם רגע להבין את העולם שבו אני נמצא, כי אני עכשיו הולך לשדרג בצורה מאוד מאוד משמעותית את מה שקורה פה בקופטר דיל. בפעם האחרונה שדיברתי על הקופסה השחורה של סינולג'י, ככה אני קראתי לפחות לקופסה הזאתי, אז דיברתי על זה שבסופו של דבר זה הדרך שלי ללאחסן קבצים, ויש הרבה מאוד קבצים. כל סרטון כזה זה איזשהו 100 ג'יגה, משהו בסדר גודל הזה. אז היום אנחנו הולכים לפתוח את הקופסה הענקית הזאת ולראות בדיוק מה סינולג'י שחררו, כי יש להם מוצרים חדשים, ואני הולך לספר לכם על תוכנית די מטורפת שיש לי, שאני הולך לעשות עם המוצרים שלהם, ויחד איתכם להתחבר לקופסה השחורה שלהם, בואו נתחיל. אז מה קורה חברים? אני צביקה וברוכים הבאים לקופטר דיל. אני מסקר גאדג'טים, אז אם אתם אוהבים טכנולוגיות, מוצרים חדשניים, קופסאות שחורות למיניהם כמו הקופסה הזו של סינולג'י, ועוד הרבה מאוד דברים כמו רחפנים, מוצרים של בית חכם, אוזניות, רמקולים וכולי, זה המקום שאתם רוצים להיות בו. אתם יותר מוזמנים ללחוץ על הכפתור האדום פה למטה, שזה למעשה כפתור הירשם, ברגע שתלחצו עליו תוכלו לראות את הסרטונים הבאים שלי פה בקופטר דיל, ואני כמובן אשמח לראות אתכם בסרטונים האלו. בואו נעשה רגע אנבוקסינג מהיר לדבר הזה ונסתכל מה יש בפנים. בום, זה היה מהיר, אה? אז יש לנו פה, די הרבה דברים, חברים. קודם כל יש לי פתק ממישהו מחול, שזה ממש כיף לקרוא, איזה כיף, יופי, וואו, אוקיי, ויש לו כתב ממש יפה, אגב, עולה. פה יש לנו את ה-DS920 פלוס, שזה בעצם סדרת הפלוס של סינולג'י. תכף נדבר קצת על הסדרות שלהם, אבל יש לנו מוצרי סינולג'י פה, שהם למעשה חברה שדואגת לכם לפתרונות של גיפוי, או פתרונות של NAS, שזה Network Attached Storage, או אחסון מחובר על ידי רשת. וזה בגדול אומר שאתם יכולים להשתמש במוצרים שלהם בשביל לאחסן את הקבצים שלכם באיזשהו מחשב חיצוני, או אפילו לעשות הרבה יותר מזה, כי חברת סינולג'י בעצם זה חברה שיש לה גם מערכת הפעלה שהיא פיתחה, שהיא נקראת DSM. מערכת הפעלה מאוד מאוד מעניינת, יש שם אפליקציות שאתם יכולים למעשה להתקין בחינם, כמו עם הטלפון הנייד שלכם לצורך העניין, ולעשות דברים מטורפים. לדוגמה, להוריד קבצים, להפעיל איזשהו שרת מדיה שמציג את הסרטים שלכם בכל מקום, כולל הטלפון הנייד, וזה רק ההתחלה. בסרטון הקודם שעשיתי אגב על סינולג'י, הראיתי לכם איך אני משתמש בסינולג'י בשביל להראות את ה... בעצם להחסן את הקבצים שלי, אבל היום אנחנו נעשה סרטון שהוא חלק מכמה סרטונים שאני הולך לעשות, שנבעו מהשאלות של הצופים בסרטון ההוא. והרבה שאלו אותי, רגע צביקה, איך מתחילים? קניתי. אז אנחנו הולכים להתחיל היום, אנחנו נפתח את ה-DS920 פלוס, נעשה אנבוקסינג מלא, נחבר אותו. יש לנו פה גם את ה-DS220 פלוס, שניהם אגב מסדרת הפלוס, לסינולג'י יש כמה סדרות, סדרת ה-J שכבר ראינו, זה הסדרה הזולה ביותר, אתם תוכלו לראות אותה בחנויות, היא ממש לא עולה כמעט כלום, והיא מתאימה לשימוש ביתי, אם אתם עכשיו רוצים איזשהו מכשיר קטן כזה, שתוכלו לדחוף בו כוננים ולאחסן את הקבצים שלכם, אני משתמש בסדרת ה-J בבית שלי, יש לי את ה-420J, ואני משתמש בו בשביל לאחסן לצורך העניין את כל הסרטים, שאתם יכולים לראות פה בקופטר דיל, אבל מה שקורה בקופטר דיל זה שאנחנו משדרגים, ואתם כבר שומעים על זה ממני מכמה סרטונים, וגם באינסטגרם, אם אתם לא עוקבים, אתם תוכלו ממש לראות שמה באינסטגרם את האולפן החדש שאני עובר אליו. אני רוצה בעצם לייצר איזשהו פתרון יותר מתקדם, בסדרת סרטונים הזאת אני אראה לכם אותו, שבגדול אם אני שם קבצים, כמו הקבצים האלו, בסינולג'י שלי פה בבית, הוא כבר יודע להעביר את זה אוטומטית למשרד. זאת אומרת, שאני מגיע למשרד, לאולפן, אני כבר רואה שמה את הקבצים פיזית. פיזית בסינולג'י עצמו, אז זה למה יש פה עוד סינולג'י למעשה את ה-DS920. ואז אתם צריכים לשאול את עצמכם, רגע, אז צביקה, למה יש לך את ה-DS220? עוד שנייה, אני שובר את המוצר מרוב המכות האלו. אז מה שאני עושה עם ה-220 זה בעצם בונה תחנת אבטחה, זה למעשה שימוש אבטחתי, או יש לסינולג'י פתרון שלהם, זוכרים שדיברתי על אפליקציות שנקרא Surveillance Station, אני הולך להשתמש בקופסה שלמה של סינולג'י בשביל זה, ויש לנו גם כוננים, הרד דיסקים מסדרת הרד של Western Digital שאפשר לראות פה, שזה שני כוננים של 2 טרה. עכשיו, בואו נפתח רגע את הקופסה הזאת אחרי ההרצאה. פחות ששברתי את הכוננים, וזה פעם שנייה אגב שאני עושה את זה. בואו נפתח רגע את הקופסה שלנו. אנחנו נעשה היום בעיקר את ה-DS920. אנחנו לא ניגע ב-220 היום, אבל בפרק מתקדם אחר,
שאנחנו נעשה על הקופסה השחורה, בהנחה וזה יעניין אתכם, אז אני אפתח גם את ה-220 ויראה לכם מה אני עושה שם. אז הדבר הראשון בעצם זה האנבוקסינג הזה שאתם יכולים לראות פה. אנחנו לא נעשה פה יותר מדי חפירות, אבל כן נסתכל על מה מקבלים, ואנחנו גם נחבר ביחד את הקופסה הזאת. אני מזכיר לכם שגם בסרטון הקודם אמרתי שאנחנו נקבל את הכל, את כל מה שאנחנו צריכים עם הקופסאות האלו כדי להפעיל בעצם את המערכת, אבל אנחנו לא מקבלים קונן קשיח. זה אומר שאתם תרצו ללכת ולמעשה גם להזמין על הדרך קונן קשיח או הרדיסק. אנחנו קיבלנו פה את הקבל מתח שלנו, שני קבלים של LAN, תכף נדבר גם על העניין הזה למה יש פה שניים, ומפתח. אגב, המפתח הזה זה מה שישמש אתכם בשביל לפתוח all in all את הקונן שבו, את האזור שבו נמצא בעצם הקונן הקשיח. למה? כי שוב, בסדרת הפלוס אנחנו מתעסקים רגע עם ציוד מקצועי, אתם לא רוצים שכל אחד יפתח לכם עכשיו בזמן שהמכשיר עובד את הקונן וישלוף אותו החוצה. אז יש לכם יכולת לנעול אותו, ופה יש לנו את ה-AC Adapter Box, חוברת Quick Installation שתכף גם נעשה את ההתקנה ביחד, אז יהיה מעניין. וזהו, הרבה קרטונים, אני הולך לחגור בקורטוניה, יש לנו קצת ברגים פה, זה סיימנו, בואו נמשיך הלאה. אני חושב שעכשיו תהיה הקופסה שלנו, או שעוד קרטונים. הפקג'ינג שלהם מטורף, כאילו סינולג'י זה באמת... חשבו פה על הכל, תכף אני אראה לך מה יש בלמטה, רק תסתכלו, מבחינת פקג'ינג, כאילו גם פה יש לנו עוד ריפוד, חשבו פה באמת על הכל, וסיימנו עם הקופסה. יהיה לי ממש קשה לצאת מפה אחרי זה, כל המעבר שאתם לא רואים פה מצד ימין מלא בקופסאות, אני אצטרך לעשות איזושהי קפיצה של איזה 4 מטר. כל מקרה מה שאתם רואים פה זה ה-DS920 פלוס, ובאמת אפשר לראות פה קצת שינויים מהסדרה הקודמת, למעשה סדרת ה-J שראינו. מה שאנחנו רואים פה זה כבר את הלדים שיראו לנו את הפעילויות של ההרדיסקים, יש לנו יכולת להכניס ספציפית למוצר הזה הרבה קוננים, אבל לצורך העניין קוננים של 3.5 אינץ', 2.5 אינץ', יש לנו 4 מקומות פה, בלי להשתמש באפשרויות ההרחבה שיש לנו פה, נוריד סטטוס שתראה לנו כרגע מה המצב של המכשיר הזה, ואופציה להכניס גם USB storage כמו שאפשר לראות פה במחבר ה-USB, וכפתור הפעלה וכיבוי. אז אתם יכולים לראות שיש קצת הבדלים אגב מהמוצר הקודם שראינו. אז יש לנו פה מאחורה שתי חיבורי רשת, זוכרים? דיברתי על רמה רגע טיפה יותר מקצועית של דברים, אז יש לנו בעצם כפל בחיבורים פה, יש לנו עוד מחבר USB בחלק הזה, וכמובן מחבר המתח שלנו, ומחבר SATA לעוד קונן חיצוני. מעבררים בחלק הזה, וזה די זה, זה הסינולג'י כמו שאפשר לראות פה, איזה יפה הוא. אז השלב הבא, אחרי שפתחתם את הכל והוצאתם את הכל מהקופסה, זה להתקין אותו, בואו נעשה את זה. אוקיי, אז ברוכים הבאים לאזור שאתם לא בהכרח ראיתם עד עכשיו. אם אתם ממש עוקבים אחריי, אגב, אתם תזהו חלק מהמוצרים שנמצאים פה בסביבה. פה אני הולך זמנית בעצם להפעיל את הקופסה השחורה של סינולג'י או ה-DS920 פלאס. והדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות לפני שאנחנו מחברים אותה כמובן לחשמל, זה בסוף להכניס את הקוננים. רק שימו לב שקוננים שאתם תכניסו לתוך הסינולג'י הם למעשה נמחקים בזמן התקנת מערכת ההפעלה, שגם תכף נגיע לזה. אז הדבר הראשון שנעשה זה רגע ניקח את הקוננים שיש לנו פה ונכניס אותם פנימה. אז עכשיו שהקוננים שלנו מוכנים, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לשלוף את המגש של הקונן, כמו שאפשר לראות על ידי הזזה של הקליפס פה למטה. אגב, אם זה הגיע לכם נעול, מה שלא אמור לקרות, יש לכם את המפתח הזה שבעצם יכול לנעול את הפתיחה או הסגירה הזאת, ושימו לב, על ידי משיכה אני יכול בעצם לשלוף את המגש. אגב, זה משהו שונה ממה שהיה לנו בסדרת ה-J, שם בעצם היינו צריכים לפתוח את הקייס עצמו עם ההברגות שלו. פה אפשר לראות שהכל הרבה יותר מהיר ובעצם מוכן ל-hot swap. hot swap זה כאילו הזזה, הוצאה והכנסה מהירה של קוננים. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות כדי בעצם להכניס את הקונן עכשיו לתוך המגש הזה, זה לפרק את הקצוות של ההגנה שיש לנו פה על המגש ולסגור את ההברגה עליו. כמובן שאתם רוצים לוודא שבעצם המחברים הם בצד החיצוני שיוצא החוצה, כי זה בעצם הצד שבו בתוך הסינולג'י, בתוך הקופסה עצמה, המחברים, בעצם הקונקטורים יתחברו אחד לשני, וב-3.5 אינץ' שאתם מחברים את ה... אתם בעצם סוגרים את ההברגה שנמצאת פה בקצוות של המגש. ב-2.5 אינץ' אגב אתם סוגרים את ההברגה שנמצאת פה בחלק התחתון. סיימנו עם הקונן הראשון, בואו נכניס אותו חזרה פנימה.
וקליק. אנחנו מחוברים, בוא נעבור למגש השני. נחזיר את המגש השני גם פנים על המקום שלו, תן סגירה פה, ואנחנו מוכנים מבחינת הכוננים שלנו, הם כולם בפנים. אז עכשיו שהכנסנו את כל הכוננים, הדבר היחידי שנשאר לנו לעשות זה לחבר בעצם את קבל הרשת ואת החשמל. ברגע שנעשה את שני הדברים האלו, המכשיר עצמו יוכל כבר לעבוד ולהתחבר לרשת, ואנחנו נוכל להתחבר אליו על ידי דפדפן, כן, כן, על ידי דפדפן, זה מה שמעניין פה במוצרים של סינולוג'י, וזה מתקשר למה שאמרתי לכם עם מערכת ההפעלה שיודעת למעשה למצוא ברשת את המוצרים. ואני חייב להגיד לכם דבר אחד, אני מתעסק עם Network Attached Storage או NAS כבר מ-2007, והדברים כל כך התפתחו מאז, שזה פשוט מטורף לראות שיש טכנולוגיות כל כך פשוטות, שאתם יכולים להשתמש כמו לדוגמה ב-Quick Connect שלהם, שאנחנו גם נסתכל קצת על זה, ולמצוא פשוט את האחסון שלכם מכל מקום וכל מכשיר, בשנייה, בלי להיכנס להגדרות, בלי להיכנס לכל מיני נתוני IP למיניהם שאתם צריכים שיהיה קבוע או שיהיה משתנה או וכולי, או שיהיה איזה מתווך. בעצם סינולוג'י עושים את הכל עבורכם, ואני לא רוצה סתם להקדים את זמננו, כי עוד שנייה אנחנו גם נגיע לזה בתהליך ההתקנה, אבל אני כן רוצה להגיד, שמעו, הדברים התפתחו, אני ב-2007 שהרכבתי כונני NAS והייתי צריך להגדיר אותם, זה היה פשוט להתעסק רגע עם שורות קוד של לינוקס ומיליון ואחד דברים, רק בשביל שהדבר הזה יעבוד, והיום אין לנו את כל הכאב ראש הזה. אז זה הקבל חשמל שלנו, אגב, מתאם דומה למה שיש לי בהרבה קורקינטים, בואו נחבר רק את זה, ונפעיל את המוצר. זהו, מחוברים לחשמל, ניתן פה איזה קליק על כפתור ה-on-off, נורה מעבבת, ועכשיו הקופסה למעשה מתניע את עצמה, ה-DS920 פלוס מתניע את עצמו, ברגע שהוא יסיים את זה, אנחנו כבר נעבור לשם, למחשב, ונתחבר ביחד לסינולוג'י, ונראה את מערכת ההפעלה בפעם הראשונה. בואו נעשה את זה. וואו, אנחנו עושים היום סיבוב. אז אחרי שהתקנו את הקופסה שלנו, למעשה חיברנו אותה לרשת ולחשמל, מה שיפה בסינולוג'י זה פשוט אנחנו יכולים להשתמש בדפדפן בשביל להגדיר את הכל. אז בואו נעשה את זה רגע ונעבור למחשב. בום, ברוכים הבאים אליי, למחשב, ולמעשה מה שאתם יכולים לראות פה זה שאני הקשתי בשורת הכתובת find.synology.com. ברגע שאתם נכנסים לאתר הזה, אתם בעצם מפעילים תהליך של חיפוש שמחפש לכם את המכשירים של סינולוג'י, או המכשירים החדשים שעוד לא הגדרתם יותר נכון, וכמו שאתם תוכלו לראות, ייקח לזה איזה כמה שניות, ובום, מצאנו כבר את הקופסה שלנו, שזה ה-DS920 פלוס. אגב, אפשר גם לראות פה את הקופסה הישנה, שזה 420J, שגם מחוברת לרשת הזאת, אבל כדי לעשות את ההתקנה בצורה הזאת, שימו לב, אתם תהיו חייבים להיות מחוברים באותה רשת. זאת אומרת, המחשב שלכם מחובר לרשת שבה הסינולוג'י, הקופסה של סינולוג'י מחוברת. אנחנו כמובן נמצאים בסטטוס של רדי פה עם הקופסה הקודמת, 420J, אנחנו רוצים להתקין את הקופסה החדשה, שזה ה-920. פלוס, ושימו לב לסטטוס פה, not installed. אגב, עוד משהו מעניין שרואים פה זה כתובת ה-IP של המוצר. ברגע שאתם מחברים כל מוצר רשת לרשת, הוא מקבל כתובת IP מהנתב שלכם, ופה אפשר באמת לראות אותה, יחד עם כתובת המק של המוצר עצמו. כדי להתקין את הסינולוג'י, כל מה שאנחנו צריכים בעצם לעשות זה next, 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 על התנאים כמובן, אתם צריכים לקרוא את זה, אני בטוח שאתם יחד איתי, אנחנו כולנו נקרא את זה, אבל בסוף, שימו לב, תהליך ההתקנה עצמו בעצם קורה ברשת, אנחנו יכולים לעשות סטאפ מאוד מאוד פשוט, וכבר עכשיו אנחנו בעצם רואים שאנחנו מתחילים את תהליך ההתקנה של מערכת ההפעלה, או ה-DSM. משה תיבות של דיסק סטיישן מנג'ר אגב, פה אפשר לראות שהמערכת מודיעה לנו שהיא כבר מזהה שיש שני כוננים מחוברים והיא הולכת למחוק אותם ולכן לנו אין בעיה עם זה כי אנחנו מן הסתם משתמשים בכוננים חדשים, אבל אם אתם משתמשים בכוננים שלקחתם עם מחשבים אחרים, שפילחתם עם מחשבים אחרים, שימו לב שזה יכול מן הסתם להסיר, זה יסיר את המידע בוודאות. יש פה תהליך של פורמט של התחול של הכוננים האלו. 10 דקות, זה הזמן, בואו נראה במציאות, בואו נעביר את זה קדימה, בעולם האמיתי זה יהיה 10 דקות. אגב, מה שמעניין בתהליך הזה שקורה עכשיו, זה שזה בעצם הורדה, זאת אומרת, המערכת ה-DS920 פלוס, או לא משנה איזה קופסה של סינולוג'י התקנתם, היא מורידה עכשיו מהרשת את מערכת ההפעלה. זה לא שהייתי צריך להכניס איזשהו דיסק, או להוריד קבצים אצלי, ואז דרך הרשת, הקופסה עצמה עושה את ההורדה לתוך הכונן עצמו שכרגע יש לה, ובעצם פותחת את מערכת ההפעלה ומתקינה אותה, שזה מדהים בעיניי. זהו!
תהליך ההתקנה הסתיים, ועכשיו יש בעצם ריסטארט. זה אומר שהמוצר עצמו עושה קצת ביפים, ואנחנו נוכל להתחיל להתחבר למערכת הפעלה. אוקיי, עכשיו אנחנו בשלב, בעצם אחרי תהליך ההתקנה של מערכת ההפעלה, אנחנו בעצם יוצרים את המשתמש שלנו בקופסה הזו של Synology. פה אנחנו ניתן את השם לשרת, בסוף המילה שרת מאפיינת את הקופסה הזאת, כי זה שרת קבצים, אבל זה יכול להיות הרבה יותר מזה. אנחנו רוצים לתת איזשהו שם שאנחנו נוכל לזהות ברשת אחרי זה את המוצר. אז זו חנה בשבילי, איזשהו שם שרירותי עכשיו. זהו, אנחנו מוכנים מבחינת הנתונים שלנו, בואו נעשה נקסט על זה. אוקיי, אז בשלב הזה אנחנו מגדירים את ה-Quick Connect שלנו, שזה משהו שאני מאוד ממליץ להגדיר. Quick Connect זו מערכת של Synology שיודעת לאפשר לכם להתחבר מכל מקום לנס שלכם, בעצם לקופסה שלכם, ואתם רוצים לעשות את זה כדי שאתם תוכלו להשתמש באפליקציות שלהם וכולי. אז בואו נעשה את זה ביחד. אז סיימנו את הגדרת ה-Quick Connect, זה אומר שמעכשיו אנחנו יכולים להקיש בכל דפדפן את הכתובת שמוצגת לנו פה, ולהתחבר בקלות למערכת, לא משנה מי יכן, אם זה בתוך הרשת הפנימית או בכל רשת אחרת. אנחנו גם יכולים לגרור את הקיצור דרך הזה לדסטופ, ואז להתחבר בקלות אגב. זהו, פה אנחנו יכולים לראות שבעצם Synology מזמינים אותנו לסוג של סיבוב קטן במערכת הפעלה, ועכשיו למעשה אנחנו נמצאים בהגדרה הראשונית של מערכת ההפעלה שלנו. אנחנו יכולים להסכים לבעצם חשיפה של מידע לסינולוג'י כדי שהם ישפרו את מערכת ההפעלה, פחות מעניין אותי האמת, ונמשיך הלאה כדי לראות בעצם את ה-DSM. ה-DSM זו מערכת ההפעלה של סינולוג'י, כאשר היא מחולקת לתפריט כמו תפריט התחל שנמצא פה למעלה, וכמובן לאייקונים שנמצאים פה בדסטופ. אני אוהב אגב לזרוק הרבה אייקונים, כמו לדוגמה אחד האייקונים שהם לא שמים, זה את ה-Resource Monitor, לשים אותו פה ואז לגשת אליו במהירות. וגם שימו לב שזה לא מגיע יותר מדי עם אפליקציות, כי האפליקציות נמצאות ב-Package Center. פה למעשה אתם יכולים להתקין אפליקציות חדשות, כמו לדוגמה האפליקציית הוידאוים שלהם, או האפליקציית הדרייב וכולי. אז אנחנו נעשה רגע הסכמה לתנאים וכמובן לפרייבסי סטייטמנט, וכבר נוכל לראות שיש פה את רשימת האפליקציות שלנו, חלקם יהיו מותקנים, אתם תוכלו לראות את זה על ידי אופן וכולי. הדבר הראשון שמעניין אותי בעצם לראות, זה קודם כל איך כרגע נראה סטטוס הכוננים שלנו, ובעצם בשביל זה אני אכנס לסטורג' מנג'ר. עכשיו אפשר לראות שיש לי שני כוננים שהם בתפוסה כרגע, ושני כוננים שהם פנויים, או שני מקומות לכוננים. אנחנו נוכל להיכנס ולראות שהמערכת עוד לא יצרה ווליומים בכוננים שלנו, ואנחנו בעצם נייצר עכשיו ווליומים. אנחנו נעשה את זה על ידי שימוש בפלטפורמת Synology Rate System, או ה-Synology Hyper Rate, שזה נקרא SHR, וזו שיטת RAID ש-Synology המציאה, שאני אישית מאוד אוהב, היא מאפשרת לכם לקבל טיפה יותר ממה שרייד רגיל מציע, ומי שלא מבין על מה אני מדבר, רייד זו שיטת אחסון קבצים או ניהול מידע על כוננים, ובסוף אנחנו נקרא לה לצורך העניין, לסטורג' פול דיסקריפשן נקרא לזה פשוט מיין, כי זה די מה שכרגע עולה לי לראש, ואפשר לראות שיש לנו שני כוננים של שני טרה, שכרגע מחוברים, אנחנו נמשיך הלאה, הוא יודיע לנו שבעצם הכוננים האלו יימחקו, ואנחנו נגדיר את שיטת הקבצים שלנו בתור שיטה של BTRFS או BetterFS, Better File System, שזה בעצם אומר שאנחנו משתמשים בשיטה שטיפה יותר טובה מבחינת ניהול הקבצים, יש לה פיצ'רים מסוימים שיפתחו לנו ברגע שנשתמש בה, אני משתמש ב-EXT4 אגב בשרתי הלינוקס שלי, שזה לא שיטה רעה לניהול קבצים, אבל ב-BTRFS אנחנו נקבל טיפה יותר. בואו נמשיך הלאה ובעצם נפתח את הפייל סיסטם שלנו. וזהו, עכשיו יש תהליך של וריפיקציה שלמעשה קורה ברקע, אנחנו לא צריכים לדאוג לעניין הזה, זה סוג של זה נקרא parity check, שלמעשה הקונסיסטנסי או היציבות של הכונן נבדקת בזמן שאנחנו ממשיכים הלאה. אפשר כבר לראות שמבחינת מה שקיבלנו, בגלל שאנחנו עובדים בפורמט של SHR, יש לנו סטורג' פול של 2 טרה פה, כרגע שאפשר להשתמש בו, זה אומר 2 טרה של מידע שאנחנו יכולים לאחסן פה. אנחנו יכולים לראות פה תמיד את מצב הכוננים, כמו שאפשר לראות,
שזה שני כוננים של מה שנשאר בסוף בסטורג' האמיתי, 1.8 טרה, וזהו למעשה. הכוננים שלנו מוכנים. זה היה הדבר הראשון שהיינו צריכים לעשות עם מערכת ההפעלה. הדבר השני שאנחנו רוצים לעשות עם מערכת ההפעלה שלנו, זה לדוגמה להיכנס לקונטרול פאנל בשביל להגדיר את המערכת הזאת. ואנחנו יכולים לעשות את זה לדוגמה עם Quick Connect, אם לא עשינו את זה בשלב ההגדרה הראשונה. אנחנו יכולים, אגב, אם יש לנו שני מערכות נס, לשנות את העיצוב או את הטמפלט של המערכת כדי שלנו יהיה קל להבדיל ביניהם, וברגע שיש לכם שני מערכות של Synology, תאמינו לי, אתם רוצים לעשות את זה כדי שאתם לא תתבלבלו בין איזה מערכת אתם למעשה התחברתם בסופו של דבר. אפשר אפילו להגדיר Dark System או Light System, מגניב. אני חושב שראיתי את זה בגרסה הקודמת אגב. וזה די השלב הראשון. השלב השני זה בעצם להגדיר את האפליקציות שלנו. אנחנו ניכנס בסדרת סרטונים, אם תרצו, ממש לתוך האפליקציות. אבל אם אתם שואלים אותי, אפליקציות שהן must, שחייבים להתקין, זה Moments, אם אתם רוצים לעבוד עם גיבוי של תמונות, שזו האפליקציה שעושה לכם את זה כמו גוגל פוטוז, רק בצורה של בעולם של Synology, ה-Synology Drive, שהיא אפליקציית ניהול הקבצים של Synology, ולוידאו, הוידאו סטיישן, אלו שלושת האפליקציות המרכזיות. אם אתם רוצים להשתמש גם במערכת הסרווילנס של Synology, אני מאוד ממליץ להתקין אותה, מערכת האודיו סטיישן, והדאונלוד סטיישן, שהיא ממש מערכת מדהימה, שיודעת להוריד אפילו טורנטים, הכל במקביל, ברקע, ואתם תוכלו להתחבר אליה מרחוק על ידי האפליקציה. אני אישית מאוד אוהב את האפליקציות שאמרתי לכם עליהם. אז מפה אנחנו נמשיך לסדרת סרטונים, אם תרצו, שמדי פעם אני אשתף פה בערוץ על דברים מיוחדים ומתקדמים שאני עושה עם הבוקס של Synology. אחד הדברים המתקדמים שאני רוצה לעשות זה מה שאמרתי לכם מקודם, שאם אני שם קבצים בקופסה אחת של Synology, אוטומטית הם עוברים לקופסה אחרת, שזה למעשה מערכת סינכון שאני רוצה להפעיל בין שתי קופסאות Synology. ספרו לי בתגובות פה למטה אם זה מעניין אתכם, אם תרצו שאני אתמקד לדוגמה בווידאוים וסרטים, ומה עוד תרצו שאני אראה לכם, אם אתם גם מתעניינים בעולם הזה של מה שסינולוגי עושה עם נטוורק אטש סטורג' ואחסון קבצים. וזהו, אני מקווה שעניתי לכם על השאלות בכל מה שקשור להתקנה, כי בסרטון הקודם הרבה אנשים שאלו אותי בעצם למה אתה לא מראה את התהליך, אז פה הראיתי את התהליך, ואני כמובן אראה אתכם בסרטונים הבאים. אני אשים לכם שני סרטונים פה ממש לידי, כאשר העליון זה הסרטון הקודם שעשיתי על קופסת סינולוגי, וממש מצד השני שלי את האפשרות לראות את הסקירה הזאת באנגלית ולהשתלט על העולם יחד איתי. כבר הגענו ל-6,100 עוקבים שם, יחד עם האפשרות כמובן להירשם לקופת הדיל כדי שנראה אתכם בסרטונים הבאים. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, אני צביקה, נראה אתכם בסרטונים הבאים, יאללה ביי.